שאלה הזאת, יש לנו שני שערים לוגיים, שניהם שערי נוט, הראשון TTL, השני CMOS. ואז הביאו לנו נתונים. אמרו נתונים V-IN של השער TTL, מבחינת הכניסה, אומר ככה, כל מתח ש... V-IN low, כל מתח שקטן מ-0.8 שייכנס, הוא יחשיב אותו כ-0 לוגי. כל מתח שגדול מ-2 וולט, הוא יחשיב אותו כאחד לוגי. זה לגבי ה-TTL. CMOS הולך ככה. V-IN low 3.5, זאת אומרת כל מתח שקטן מ-3.5 הוא מחשיב אותו כ-0 לוגי, ו-5.5, כל מתח מעל 5.5 הוא מגדיר אותו כ-1 לוגי. ה-V-Outים זה מה שיוצא מהם. אוקיי, בואו נראה. אם נכנס 0 לוגי או 0 וולט, מסתכלים על ה-TTL, אם נכנס 0, זה מתחת ל-0.8, אז הוא מגדיר אותו כ-0 לוגי, ואנחנו יודעים שזה שער נוט, אז הוא הופך אותו ל-1 לוגי. מה זה ה-1 לוגי שלו? מסתכלים על ה-V-Out High, בעצם הוא מוציא 3.5 וולט. אז הוא כרגע יוציא 3.5 וולט. אז מוצא שער TTL כרגע, יהיה 3.5 וולט. אוקיי. 3.5 וולט האלה נכנסים אל הטרנזיסטור, ואמרו לנו שהטרנזיסטור, או שהוא נכנס לרוויה, או שהוא קיטאון, 3.5, מתח שהוא גבוה יחסית, אז הוא יכניס אותו לרוויה. זורם זרם. מה זה אומר שהוא ברוויה? אז בין הקולקטור לאמיטר שלו, VCE, יהיה מתח של 0.2, שזה מתח של רוויה. מפה לפה יהיה 0.2 וולט. טוב, עכשיו השער הזה בעצם בודק מה נכנס אליו. אומר, אוקיי, המתח מפה עד לאדמה כרגע נכנס לי 0.2. 0.2, אנחנו מסתכלים על זה, 0.2 זה מתחת ל-3.5, זאת אומרת, הוא רואה כאילו נכנס לו 0 לוגי. אז אם נכנס לו 0 לוגי וזה שער נוט, אז מה אנחנו יודעים? שהוא יוציא 1 לוגי. מה זה 1 לוגי שלו? של CMOS? V-Out High 8.5 וולט. אז כרגע יוצא פה, שאלו לגבי המבוא של השער. אז כרגע במבוא נכנס 0.2. אז מה הוא יוציא? אמרנו הוא מוציא 1 לוגי, שזה V-Out High שלו, 8.5. טוב, עכשיו מה יקרה ב-5 וולט? אם אנחנו מכניסים לשער הזה 5 וולט, TTL אומר שכל מתח מעל 2 וולט, הוא מגדיר אותו כ-1 לוגי, אז נכנס לו 1 לוגי, זה אמור להפוך אותו ל-0 לוגי. מה זה 0 לוגי שהוא מוציא? V-Out Low שלו זה 0.3, אז הוא מוציא כרגע 0.3 וולט. אם יש פה 0.3, אנחנו יודעים ש-VBE של הטרנזיסטור, מפה לפה, יש 0.7. זאת אומרת, 0.7 יותר גדול מ-0.3, אז כאילו הזרם אמור לזרום שמאלה, או יותר נכון להגיד, הזרם פשוט לא יזרום. כי יש פה כאילו דיודה, ואז היא אומרת, אני צריכה שיהיה לפחות 0.7, כדי שאני אתן לזרם לעבור, אבל הבאנו רק 0.3, אז כרגע הטרנזיסטור הזה בקיטאון. אם הוא בקיטאון, זה אומר שיש נתק לחלוטין בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת, כאילו חתכתם את החוט. ואז, אם יש פה קיטאון, אז לשער סימוס הזה נכנס פשוט 9 וולט, כי אין זרם, יש פה 9 וולט ואין אדמה. אז פשוט יש פה 9 וולט, אין כניסת זרם לתוך השער, אז יהיה פה 9 וולט. אז הסימוס כרגע קולט שיש לו 9 וולט. מה יהיה היציאה? מסתכלים. האם ה-9 וולט הזה שנכנס לו, האם הוא מגדיר אותו כ-1? והתשובה היא כן. 9 יותר גדול מ-5.5 וולט, זאת אומרת הוא רואה כאילו נכנס לו 1 לוגי. ואם נכנס לו 1 לוגי, זה שער נוט, אז הוא הופך אותו ל-0 לוגי. ומה זה 0 לוגי שלו?
V-out low 0.2, אז הוא מוציא פה כרגע 0.2 וולט. סיימנו סעיף א'. סעיף ב' חשב את הבטא המינימלי שיבטיח את רוויית הטרנזיסטור. מה התנאי לרוויה של הטרנזיסטור? התנאי הוא שהבטא IB יהיה יותר גדול מ-IC מקסימום. אז קודם כל אנחנו צריכים לחשב מה זה IC מקסימום. IC מקסימום זה IC של רוויה. אמרנו שכשהטרנזיסטור נמצא ברוויה, יש לו פה מתח של 0.2. אז מה יהיה הזרם שיזרום על הנגד הזה, שזה בעצם הקולקטור של הטרנזיסטור? ה-IC זה יהיה 9 פחות ה-0.2. 9 פחות ה-VCE SAT, לחלק לנגד. 9 פחות 0.2. לחלק ל-3 קילו, נקבל 2.93 מיליאמפר. טוב, אז הבטא שלנו כפול IB צריכה להיות יותר גדולה מ-2.93 מילי. אז עכשיו צריך לחשב את IB. מה זה IB של הטרנזיסטור? אמרנו כדי שהוא ייכנס לרוויה אמור להיות פה 3.5, כדי שהשאר, כי או שהוא מוציא 3.5 או את ה-0.3. אז ה-0.3 בכלל מכניס את הטרנזיסטור הזה לקיטאון, אנחנו רוצים רוויה, זאת אומרת נתייחס ל-3.5. יש פה 3.5 וולט, הטרנזיסטור הזה יש לו 0.7, אז מה הזרם שיזרום על הנגד הזה? זה בעצם ה-IB שלנו. IB זה ה-3.5 פחות ה-VBE של הטרנזיסטור לחלק לנגד R1. אז 3.5 פחות 0.7 חלק לנגד של ה-10 קילו, נקבל 280 מיקרו. נציב. גדול מ-2.93 מילי, ונקבל שבטא גדול מ-10.46. סיימנו סעיף ב'. סעיף ג', עבור שאר ה-TTL נתונים הזרמים האלה, האם המעגל יעבוד באופן תקין? IOL זה הזרם שיוצא מהשארנות כאשר הוא במצב low, כאשר הוא מוציא 0 לוגי. אבל הזרם הזה לא מעניין אותנו, כי בכל אופן ה-0 לוגי הזה גרם לטרנזיסטור הזה להיות בקיטון, הזרם לא ממש חשוב. אבל ב-high אומר, אוקיי, אני מוציא 0.5 מיליאמפר. ומה מצאנו? שכדי שהטרנזיסטור הזה באמת ייכנס לרוויה, הוא צריך לפחות 280 מיקרו, שזה בעצם, שזה IB מינימום שלנו, זה בעצם 280 מיקרו, שזה 0.28 מיליאמפר. והוא מסוגל לספק 0.5 מילי, שזה באמת עומד בתחום שלנו. צריך זרם לפחות של 0.28, והבאנו 0.5, שזה יותר ממה שהוא צריך, אז זה מעולה. והשאר יעבוד בצורה תקינה. סיימנו.